ברוכים הבאים, אני אביתר, מנהל בית הספר. טוב שבאתם, שניכנס? לא חסרים דברים לספר על ממד השחר, על למידה החווייתית, אהבת התורה, הסביבה הקשובה. בואו תראו. חשוב לנו לתת יחס חם ומקום להתפתחות אישית עבור כל תלמיד ותלמידה. בדיוק התחילה ההפסקה. זה זמן לראות מה קורה בחוץ. נחמד, הבוגרים בדיוק מתחילים ניסוי מעניין. שלום. הגענו לראות מה אתם עושים היום בשיעור. הגעתם בדיוק בזמן. אנחנו כרגע מתחילים בניסוי שלנו. כמו במדעים, כך גם בשאר המקצועות, קודש וחול. הלמידה שלנו היא חווייתית ומקדמת את התלמיד להיות לומד עצמאי. תסלחו לי, אבל יש לי פגישה קצרה עם מועצת תלמידים. בממד השחר לומדים בכיף, מתוך שמחה וכבוד בין התלמידים. יש לי עוד הפתעה אחרונה להראות לכם. בואו איתי. בממד השחר, התלמיד הוא במרכז. הצוות החינוכי ואני מחכים לכם. בואו בשמחה.